היי, שלום לכולם, ברוכות הבאות או ברוכות השבות והשבים של אלינור ביוטי. היום אני רוצה לעשות סרטון שמדבר על השימוש בדרמפן. זה סרטון שאני עושה לפי בקשתה של אחת הצופות בשם פלורי. היי פלורי, תודה על הרעיון. והעקרונות השימוש בדרמפן מאוד דומים למה שקורה עם הדרמה רולר. ואני עשיתי לכם שני סרטונים על דרמה רולר, מאוד מאוד רציניים ומלאים במידע ובשלבים של איך נכון להשתמש בדרמה רולר. הדרמה פן הוא דומה. מדובר על בעצם מכשיר שמייצר פציעה בתוך האור. תהליך הפציעה הוא תהליך מאוד בריא, עושים אותו נכון, ומאוד מאוד מקדם אנטי-אייג'ינג באור, הצרה של האור. למה? פשוט מאוד. כמו בכל פצע. כשיש לנו פצע, הגוף שולח את כל הרכיבים הפנימיים, את כל הרכיבי דם ופלזמה ונוזלים ואת כל הכלים שלו, כדי לייצר אור חדש, נכון? סליחה על זה. ולכן באותה מידה, כשאנחנו עושים פציעה מבוקרת ומאוד מאוד קטנה, באותם אזורים שנקראים מיקרו-צ'אנל, תעלות קטנות שאנחנו יצרנו חדירה של מחט, ויצרנו בעצם פציעה מיקרוסקופית, שם הגוף שולח את כל הכלים שלו בכדי לייצר אור חדש. ומה זה אומר אור חדש? אור תינוקי, אור צעיר יותר, אור מראה צעיר יותר, ובסופו של דבר התהליך כולו מתבטא באלסטיות, כן? אלסטיות גבוהה יותר של האור, אור יותר בהיר, יותר זוהר, יותר ורדרד, אור צעיר. אז איך אנחנו משתמשים בדרמפה ומהם הכללים הנכונים? אני אתחיל להראות לכם בסרטון הזה שלב שלב איך להשתמש בו. אני פחות אדבר על מזותרפיה. מזותרפיה זה כשאנחנו גם מחדירים חומרים. למה אני פחות אדבר על זה? כי אני קצת חוששת ונרתעת. אני יודעת שבעולם הקוסמטיקה, הקוסמטיקאיות אחרות לגמרי משתמשות בהחדרת חומרים תוך כדי. אני קצת חוששת מלהחדיר חומרים לתוך שכבות עמוקות יותר באור. חומרים שבעצם נועדו למרח על האור. אני יודעת שכעיקרון כל חומר שהוא פעיל, הרעיון הוא שהוא יגיע לאזור הדרמיס או לחפיפה בין האפידרמיס לדרמיס, אבל אני קצת חוששת כי אני יודעת שנשים בבית מורחות כל מיני דברים שלא צריכים להגיע מבחינה מולקולרית או מבחינת הרכיבים שלהם לתוך האור, על ידי זה שיצרנו מיקרו-צ'אנל, איזושהי תעלה לתוך אזור הדרמיס או החפיפה בין האפידרמיס לדרמיס. זה לא אמור להיות שם. ולכן אני נרתעת קצת מלהגיד לכם מה למרוח. יש לי סרטון שאומר מה נכון למרוח אחרי הפעילות של הדרמה רולר, אבל אני כרגע לא אדבר על מזותרפיה בכללית, אני פשוט אדבר רק על הטיפול ומה למרוח. אני ארשום לכם למטה בתיבת מידע שני דברים שאני מורחת באופן אישי, ואתם יכולים לקבל מזה את ההשראה שלכם ולמרוח אחרי הטיפול. אני לא משתמשת תוך כדי הטיפול בכל מיני סרומים ומחדירה אותם. אני לא. האם השיטה שלי הכי נכונה? זה מה שאני עושה, אני נרתעת בגלל אותם עקרונות הגיוניים שיש לי כאילו בתוך הראש, וגם בגלל שכבר קראתי על סיטואציות שאנשים החדירו ויטמין C ונוצרו להם מיקרוגרנולומות, כלומר הגוף ראה את הויטמין C הזה הספציפי, החומר הזה, הסרום הזה שאותה בחורה אישה מרחה, ראה את זה כגוף זר ויצר מעטפת מעל זה, ואז נוצרו כמו בליטות כאלה. אני נמנעת מכל מה שיכול לסכן והולכת רק על מה שאני יודעת על בטוח שעובד. רוצות להתחיל? ייי, כן, יאללה, אז בואו נתחיל. זה המכשיר, זה הדרמפן. אני רכשתי את שלי, זה חברת דוקטור פן, רכשתי אותה באלי אספרס, אני אשאיר לכם לינק למטה, ובמחיר כמובן הרבה הרבה יותר זול ממה שאפשר לקנות במקומות אחרים. וכעיקרון אני אשים לכם עכשיו גם כמה תמונות שמראות לכם איך המכשיר בנוי, וזה נורא נורא פשוט. יש פה גלגלת
שאומרת באיזה בעצם עומק אנחנו נשתמש, המחתים יהיו. פה זה קובע את העומק. אני בעד בנות 0.25, תאמינו לי זה מספיק, אני עושה עם זה. שבוע אחרי שאני עושה את הטיפול, אני מרגישה את המתיחה של האור, אני מרגישה את ההצערה של האור. לא צריך יותר עמוק מזה, באמת, לדעתי, האישית. יכול להיות שיש נשים שהאור שלהם עבה יותר, ולכן כן יתאים להם 0.5, אבל אני חייב לציין ש-0.5 בדרמה רולר, זה לא אותו דבר כמו 0.5 בדרמה פן. הדרמה פן הוא הרבה יותר חודרני, הוא מכני, הסיכות הולכות טק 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 טק, כאילו לפי בעצם המכניקה, זה לא כמו שאני מעבירה בעדינות ואי כואב לי, אז אני קצת נזהרת ואני לא מעמיקה את המחתים. פה זה מעמיק, זה מכני, זה עד הסוף. אז לכן אני נוח לי מ-0.25, תעשו מה שאתם רוצות, 0.5, אל תלכו יותר מזה לדעתי, גם אם האור שלכם ממש שווה. אז פה בעצם קובעים עם הגלגלת את העומק של המחתים, שהם בעצם כמה הם יצאו כלפי החוץ, ופה למעשה אנחנו שמות את הפייה של המחתים, אני אנסה להוציא את זה, זה המכשיר ללא המחתים. המחתים אנחנו רוכשות אותם כאן בגרושים באליאקספרס, והם מוחלפים כל שימוש, אפילו שזה רק אתם וכולי וזה, כל שימוש מחליפים, זה כמה גרושים, עושים את הטיפול הזה פעם בשבועיים, זה המינימום, או שזה בוא נגיד המקסימום, אני לא תכף להגיד את זה, אבל אל תעשו את זה כמה פעמים בשבוע או כל שבוע, תעשו את זה פעם בשבועיים, תנו לאור לעברי, ולכן על פעם בשבועיים האלה, על פעמיים בחודש אפשר לבזבז 2-3 שקלים של המחתים, כל פעם מחדש. המחתים מגיעות בצורה עטופה, ממש כמו מחתים רפואיות, לא כמו, אלא בדיוק. זה מחת שנכנסת לתוך הבשר, לתוך האור שלנו, ופשוט שמים את זה בצורה כזאת, מלבישים, וזהו. איך הדרמפן עובד? אחרי שהטענתי אותו, אני לוחצת פה לחיצה ארוכה, אוקיי? והמחתים מתחילות לרטוט חוץ הפנימה, חוץ הפנימה, חוץ הפנימה, במהירות מאוד מאוד גדולה. ואז אני מתחילה להעביר את זה על האור שלי, אוקיי? אני אראה לכם עכשיו פוטאג' וידאו שצילמתי בזמן שעשיתי את הטיפול, בזמן שהתאימי לעשות את הטיפול, ולאחריו אני אחזור ואסכם לכם בעוד כמה מילים. כמובן אתם יכולים לשאול אותי שאלות בתגובות, אני אענה על אם השארתי משהו שהוא לא ברור לכם. ומה אני מורחת אחרי, אני רושמת בתיבת המידע. לינקים לזה ולמחתים אני אשים לכם בתיבת המידע. מה עוד אתם צריכות לדעת? זהו, רק לראות ממש איך אני משתמשת בזה. וזהו זה לדעתי. קצר ולעניין. אני מתחילה בסבון של סבון קצף של חווה זיגבוים, ככה על פנים יבשות. אני פשוט מעשה את הסבון כדי להסיר את כל הקרם הגנה שלי, מייקאפ וכולי. אני לוקחת מטלית מיקרופייבר, מרטיבה אותה, סוחטת ומנגבת את הסבון מהפנים. מנגבת ומורידה את הסבון עם הלכלוך של היום והקרמים וכולי. טוב, אז קודם כל אני מתחילה עם פיסת צמר גפן וכהל ספירט, מנקה את האזור שאני רוצה לעבוד עליו. וכשאני בטוחה שהאזור נקי ומחוטה, אני לוקחת את המכשיר, מוציאה את המחתים הקודמות, פותחת את המחתים החדשות. בואו נראה אם אני אצליח לעשות את זה בלי מספריים.
אוקיי. מכניסה למכשיר, דואגת שזה סגור בקליק, אוקיי, יש פאק. זהו. ופותחת את המחטים. איך אני אצא זה למצלמה? אוקיי, אם אתם מצליחות לראות איפה המחטים נמצאות. זהו. עכשיו אני מפעילה את המכשיר פה ובודקת שוב שאני על 0.25 ולא יותר לפי הגלגלת ואני מתחילה. וואי, זה אזור ממש רגיש, והוא ברוב רגישות הוא עושה לי אפשו. וואי, וואי, וואי. אני אעזוב לרגע את האזור הזה שעושה לי אפשו, ואני אחזור לאזור הזה שהוא פחות רגיש. וואי. פה ליד השפתיים מתחיל להיות יותר רגיש. אז כמו שראיתם בפוטאג' אני מעבירה את הטרמופן בצורה כזאת. אני לא עושה אותו בצורה כזאת בשום אופן, לא. מעבירה אותו בצורה של נגיעות, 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 נגיעות. פה זה אזור מאוד רגיש, אבל אני עושה אותו גם כן, כי פה נוצרים קנטוטים. אני עוברת כמה שקרוב ליד העין, איפה שאני יכולה, לא יותר מדי, בטח לא עם 0.5, כן, 0.25 המינימום, מעבירה. אפשר גם לעשות פה כדי להרים את העין, פה כדי ליצור יותר התרוממות כזאת, מוצקות באזור הזה,
באזור של הקמטוטים של המצח גם אפשר, כמו שראיתם, אזור. אז כל האזורים אפשר, אפשר גם לרדת פה עד לאזור הזה. אני יורדת ויוצרת את הפציעה. למה הראיתי לכם פוטאג' נפרד? בגלל שכשאני עושה את זה, עדיף שזה יהיה ערב, לתת בלילה מנוחה, לתת את הלילה, שזה הזמן שהגוף מחדש את עצמו, לריפוי, לקום בבוקר, למחרת, לא לשים מייקאפים, לא לשים מריחות, כל מיני אם אפשר, שלמחרת אתם נשארות עוד כמה שעות עם אור נקי, שוטפות אותו עם סבון, ושמות את הקרם שאני רשמתי לכם למטה. וזהו זה למעשה. עוד פעם שוב, אם פספסתי משהו, אם יש עוד שאלות, תרשמו לי למטה. אם אתם רוצות לשמוע ממני סרטון כזה או אחר, הסבר כזה או אחר, על איזשהו תחום כמו שפלורי ביקשה, אתם יכולות לרשום לי. ואנחנו נפגש בסרטון הבא.